שהוא מאוד מרשים, באמת מאוד מרשים, גם ההתקפה לפה וגם לייצר פה את האופרציה הזו בצורה בטוחה. כרגע מרחב התת"ג פה נמצא בין 20 ל-30 מטר. תואמים טוב ביניהם יום לילה. לא, לא, מרחב 2 בין הפנים פיזי. אין המרחב פה, אתה מעליו. אנחנו רוצים לקבוע פה, אנחנו נמצא פשיטה שמדע בכל רגע של פנים.